מאוד מה קורה, היום אני הולכת להראות לכם איך אני עושה את האיפור הזה שעליי, כאן. ואני הולכת קצת לקשקש ולדבר איתכם במהלך הסרטון, ולהסביר לכם מה אני עושה. ואני מאוד אוהבת את האיפור הזה, אני חושבת שהוא מאוד סתווי, והשתמשתי במוצרים שאני חושבת שהם מאוד מתאימים לסתיו. אז אם אתם רוצות להמשיך לצפות, אז תמשיכו. כאילו, זה היה המשפט הכי מוזר שאמרתי אי פעם, אבל כן, יאללה בואו נתחיל. אז דבר ראשון, אני משתמשת במייקאפ שלי של רבלון, וקניתי חדש, איזה כיף, כי הוא כבר נגמר לי. אני מספר 330, אז פשוט אני לוקחת כמות קצת על היד, איפה המברשת שלי, ושם על הפנים. עכשיו אני לוקחת את הקונסילר שלי, של לוריאל, אתן יודעות כמה אני אוהבת, גם אותו קניתי אחד חדש, עכשיו יש עליו מבצע ב-45 שקל, אז זה היה סופר שווה, כאילו גם פעם שעברה את האמת קניתי אותו במבצע של 45, אולי זה מבצע תמידי, אבל אני באמת מאוד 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 מרוצה ממנו, אז הייתי חייבת לקנות עוד אחד, כי זה עוד קצת והוא נגמר. אוקיי, אז עכשיו אני לוקחת את הפודרה שלי ושמה על הפנים, במיוחד במצח אני שמה, על האף, פה בסנטר שזה כזה אזור, אתם יודעות, די שמנוני, מתחת לעיניים. טוב, אז עכשיו לעיניים. כבסיס אני מאוד אוהבת לשים את הדבר הזה, את הצללית הזאת של מייבלין, מספר 65 פין גולד. ואני שמה את זה כבסיס, זה נותן לי צבע ממש ממש יפה שאני אוהבת. אז נשים אותה על כל האפף. ועל אני אוהבת לשים את הצללית הזאת של אסנס, שזה מהסדרה Bloom Me Up, ופשוט אני שמה אותה מעל. נותן לי מין שימרי כזה. מאוד מאוד יפה. אני עכשיו לוקחת את הצללית הזאת של גם אסנס מהסדרה של קוקיז אנד קרים, ואני אשים אותה בכפל של העיניים. אני אקח את המברשת הזאת שהיא מברשת כזה לטשטוש, ואני אשים אותה פה. קודם כל בקיצון, ואז אני אתחיל להיכנס לתוך השקע. יש לה הצללית הזאת, כאילו היא גם חומה וגם יש לה מין צבע סגלגל, אני לא יודעת, היא נוטה קצת לסגול, אז בגלל זה אני מאוד אוהבת אותה גם לסתיו, אז ממש ממש יפה. ואני אקח מברשת טשטוש גדולה, כל המברשות פה הן של ביוטי קר, ואני פשוט אטשטש את הכל בכיוון מעלה. עכשיו אני אוהבת לקחת את הצללית הזאת של מייבלין שהיא צללית קרם והיא בצבע שחור, אני מאוד אוהבת לשים את זה כאיילנר, ואז אני לא שמה איילנר ממש ממש מדויק, וזה נותן לי מראה כזה, אתם יודעות, קצת יותר חורפי, מטושטש, מתאים לגוונים של העונה והכל. אז אני אקח קצת עם מברשת קטנה ואני אעשה קרוב לקו הריסים. יש לצללית הזאת קטע שהיא ממש מתייבשת מהר, זה מה זה מעצבן. ואני אוהבת לקחת עוד קצת ולעשות עם זה מין ווינגי ווינגי כזה, ואז אפשר פשוט לקחת מברשת טשטוש וטיפונת לטשטש את זה אם זה לא יצא הכי טוב ומדויק, ואז זה גם משתלב לכם עם החום והכל. ולעין השנייה, אופס, עשיתי עם הצד הזה,
עכשיו אני לוקחת את הצללית הזאת של לייף, ואני עושה אותה כערה. היא ממש בז' בצבע ניטרלי מאוד, אז אני חושבת שהיא מאוד מתאימה להערות עדינות, כאילו בטבעיות ולא יותר מדי. אז אני שמה פה מתחת לעצם הגבה. ובקודקוד של העין יש לי את הצללית הראשונה ששמנו, אז אני לא שמה שם. אז זה פשוט כאן מתחת עצם הגבה, ואני חושבת שזה מאוד יפהפה. ועכשיו אני לוקחת ומברישה את הגבות היפות שלי. וסתם, אני מאוד עצבנית על הגבות שלי, כי בתקופה האחרונה הן פשוט לא מסתדרות להן. אז הן לא ילדות טובות. הן לא מקשיבות לאימא. ואני לוקחת צללית, את הצללית הזאת של ביוטי קר. אני לוקחת מהגוון הכהה ומשלבת אותו טיפונת עם הגוון הבהיר. ואני ממלאה את הגבות שלי. אוקיי, ועכשיו אני שוב מברישה אותן. ואני אוהבת לשים את המאסקרה הזאת של קיקו שהראיתי לכם בסרטון שאלות ותשובות. היא מושלמת, ואני אוהבת את המברשת שלה. היא מגיעה פשוט לכל מקום, עושה תריסים מופרדים, ארוכים. קצת קשה לי לדבר שאני שמה מאסקרה, אני מרגישה קצת נחה כזאת. אז אני פשוט אסתום. ולא. ואפשר לשים טיפונת גם בלמטה, אז איפה המרה הקטנה שלי? טוב, אז נראה לי שאפשר לעבור לפנים. אז דבר ראשון אני לוקחת שוב את הברונזר שלי של מייבלין, ואני לוקחת ממש ממש מעט, כי אני לא רוצה יותר מדי, ושמה כאן בעצמות הלחיים. ואפשר טיפונת בצידי המצח ובסנטר. ועכשיו אני משתמשת בסומק הזה של אסנס. זה הסומק האהוב עליי, אני חושבת שאני כמעט לא מחליפה אותו, כי הוא נותן לי צבע ללחיים ולא המון סמקים נתפסים עליי טוב, נגיד הצבעים היותר סגלגלים הם פחות נתפסים עליי טוב, אז אני פשוט אוהבת לשים אותו, התרגלתי אליו ואני חושבת שהוא מחמיא לי, אז בינתיים אני אשאר איתו. ואני שמה את זה על תפוחי הלחיים ועולה טיפונת למעלה. ועכשיו למוצר שאני כל כך אוהבת בתקופה האחרונה, זה הסומק הזה של אלף, חברה שלי קנתה לי אותו, ואני פשוט לוקחת קצת ושמה את זה כשימר, והוא כל כך יפה כשימר, הוא מושלם, מושלם. כאילו גם נותן לך קצת צבע ורדרד ומחזק לך את הסומק, וגם נותן לך שמריות מושלמת. כאילו, הסתכלו. אין לי מילים, אני פשוט מאוהבת בזה. ולשפתיים, אני לא רוצה ורוד ואני לא רוצה יותר מדי אדום, אז חברה שלי, כן, היא קנתה לי כמה מוצרים שהייתה באיטליה. היא קנתה לי גם את האודם הזה של קיקו, ואני גם מאוד אהבתי אותו, הוא ממש מתאים לסתיו. הצבע שלו הוא כזה סלמון, כמו דק סלמון כזה, והוא פשוט נהדר ויפה לסתיו, אז אני הולכת לשים אותו לשפתיים. נכון שהוא מהמם, הוא פשוט מתאים, הוא כזה טבעי, אבל עדיין יש לו אותה של סתיויות כזאת. אז זהו בנות, אני סיימתי עם האיפור, אני חושבת שזה כל כך יפה ואני אוהבת את המראה הזה לסתיו. אם אתם מנסות אותו, אל תשכחו לשלוח לי תמונות באינסטגרם, בפייסבוק, איפה שבא לכן. ואם אהבתם את הסרטון, אז כמובן תעשו לו לייק, אני מאוד אשמח. וניפגש בסרטון הבא, אני אוהבת אתכם מלא מלא. ביי!